שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון של מרכז קסם, מרכז למידה למתמטיקה. והיום אנחנו ממשיכים עם משוואות פשוטות. היום הוספתי לכם איזשהו משהו מיוחד לסרטון. אנחנו נדבר על איזושהי טעות נפוצה שהרבה מאיתנו עושים. אבל לפני שנדבר על זה, בואו נתחיל עם איזשהו תרגיל קטן שהכנתי לנו היום. אז בתרגיל של היום יש לנו משוואה יחסית פשוטה. בואו נתחיל לקרוא. כמו שאתם זוכרים, אנחנו מתחילים לקרוא תרגיל משמאל לימין, אז בואו נתחיל. 3x ועוד 5 שווה ל-2x פלוס 18. אז הסרטון של היום הוא כבר סרטון שעשינו בעבר, דיברנו על משוואות פשוטות, ובגלל זה בסרטון של היום אני ככה מרשה לעצמי להתקדם טיפה יותר מבחינת הרמה, ודיברנו בעבר על העברה של אגפים. איך אני בעצם ניגש לתרגיל כזה? כמו שאנחנו תמיד אומרים, בתרגיל מהסוג הזה, 3x ועוד 5 צריך להיות שווה ל-2x ועוד 18. אמרנו ש-3x בתרגום פשוט זה 3 כפול x. x אני לא יודע מהו, ואנחנו תכף נמצא אותו. אותו דבר בצד השני, 2x, גם אני לא יודע מהו, מה ה-x, וזה בעצם כמו 2 כפול x. אז בשביל לגלות את ה-x בואו נתקדם, ונעבור לשלב העברת אגפים. אם אתם זוכרים, אמרנו שבשביל להעביר אגפים, אנחנו צריכים להעביר מספר מאגף אחד לאגף השני. אז את 2x אנחנו צריכים להעביר מהצד שלו, איפה שהוא נמצא יחד עם ה-18, אנחנו צריכים להעביר אותו לפי החץ לצד השני. תסתכלו על זה כמו נהר, שיש שני צדדים, אני צריך לעבור מצד אחד של הנהר לצד השני, אז אותו דבר, בעצם הנהר הוא כמו הסימן של השווה הוא כמו הנהר שלי, ואני צריך להעביר את 2x לצד השני. עכשיו אם אתם זוכרים, אמרנו שבמתמטיקה יש תנאי במשוואות, שכל פעם שאני מעביר מספר מאגף אחד לאגף השני, הערך שלו משתנה. מה זה אומר? ש2x יהפוך להיות מינוס 2x. עכשיו, אם תסתכלו למטה, אז יוצא לנו 3x פחות 2x פלוס 5 שווה ל-18. אז בעצם העברנו את 2x אגף, והערך שלו בעצם מפלוס 2 הוא הפך למינוס 2. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה גם עם ה-5, כי אנחנו בעצם רוצים להעביר את ה-5 לצד השני. המטרה שלנו שבעצם כל המשפחות של המספרים, מה זה משפחות? שימו לב ש3x ו2x, יש ל3 ול2 צמוד אליהם x, זה אומר שהם משפחת ה-x'ים, ויש את המספרים הרגילים שהם 5 ו18, ואנחנו רוצים להעביר את 5 לצד השני, בעצם ל-18 שהם יהיו ביחד. אז איך עושים את זה? כמו שעשינו עכשיו, פשוט עם המספר 5. אז אנחנו, כמו שאמרנו מקודם, אנחנו מעבירים את 5 לצד השני, ובשביל להעביר את 5 לצד השני, הערך שלו פלוס 5 צריך להשתנות למינוס 5. ככה יוצא לנו שאם תסתכלו למטה, אז 3x פחות 2x שווה ל-18 פחות 5. לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה לדבר על טעות נפוצה בהעברת אגפים, טעות שעולה לכולנו ביוקר במבחנים. זו טעות באמת כל כך שטותית וקטנה, שאנחנו עושים אותה כל הזמן, והיא מורידה לנו נקודות סתם, וחבל שאנחנו לא נשים לב אליה. אז בואו נבין על מה אני מדבר. בואו נסתכל מה הטעות שאנחנו עושים, ובעצם אחר כך נבין מה הדרך הנכונה. אז הטעות שאנחנו עושים זה בעצם כשאנחנו מעבירים אגפים, אנחנו הרבה פעמים שוכחים להפוך את המינוס לפלוס, או ההפך, אם יש לי מספר שהוא פלוס, אני שוכח להעביר אותו ולהפוך אותו למינוס, אחרי שבעצם אני מעביר. בואו נסתכל רגע בדרך השגויה. יש לנו 3x מינוס 2x
פלוס 5 שווה ל-18, ואנחנו רצינו להעביר את פלוס 5 לצד השני. אז בדרך השגויה שימו לב שהעברתי אגף, אבל שכחתי לעבור מפלוס 5 למינוס 5, ואז יוצא שבעצם כל התרגיל הזה לא נכון, ואני אפסיד על זה נקודות. אז הדרך הנכונה, שימו לב לתרגיל מצד שמאל, זה לעשות 3x מינוס 2x פלוס 5 שווה ל-18, ואז 3x פחות 2x שווה ל-18 מינוס 5. אז אני אתן לכם כמה שניות ככה להבין את זה, תסתכלו על זה רגע באמת עוד פעם לעומק, ותבינו שכשאנחנו מעבירים מספר מאגף אחד לאגף השני, תמיד הערך שלו חייב להשתנות. אם אנחנו לא נשנה את הערך שלו, כל התרגיל יתפקשש לנו, ואנחנו נאבד סתם נקודות, ואנחנו גם נגיע לתוצאה לא נכונה. אז שימו לב לזה, חשוב מאוד מאוד. אוקיי, אז בואו נחזור רגע לתרגיל שעשינו. אז בעצם קיבלנו 3x פחות 2x שווה ל-18 פחות 5. במצב הזה, בגלל שהמשפחות שלנו כבר ביחד, זאת אומרת 3x ביחד עם 2x ו-18 ביחד עם 5, אני יכול להתחיל לעשות תרגילי חיבור או חיסור, במקרה הזה חיסור. 3x פחות 2x זה כמו 3 פחות 2, 3 פחות 2 זה 1, אז זה בעצם x, כי אין, בעצם במתמטיקה 1x זה גם יכול להיות x, אז יוצא לנו x, ו-18 פחות 3 שווה ל-13, יפה מאוד. אז התשובה הסופית היא x שווה ל-13. עכשיו, האם אנחנו צודקים? בואו נבדוק, יש דרך מאוד פשוטה לבדוק האם אנחנו צודקים, ואנחנו כבר דיברנו עליה בעבר. שיטת ההצבה. בשביל לבדוק האם צדקנו, אנחנו עושים פעולה של הצבה. בעצם אנחנו בכל ה-x'ים, בגלל ש-x יצא לנו 13, אז איפה שכל ה-x'ים אנחנו מציבים 13. עכשיו מה זה אומר מציבים 13? אם אתם זוכרים, אמרתי לכם גם בסרטונים הקודמים וגם פה, ש-3x זה כמו 3 כפול x, ו-2x זה כמו 2 כפול x. אז אנחנו בעצם עושים 3 כפול 13, פחות 2 כפול 13, שווה ל-18 פחות 5. איך אנחנו ניגשים לתרגיל מהסוג הזה? אז לפי סדר פעולות חשבון, בעצם אנחנו מתחילים מהכפל, 3 כפול 13, ו-2 כפול 13, אנחנו עדיין לא מחסירים, עדיין אנחנו לא עושים זה פחות זה. יוצא לנו 39 פחות 26. ועכשיו, אחרי שעשינו כפל קודם, אז אנחנו יכולים, יצא לנו 39 פחות 26 שווה ל-18 פחות 5, אפשר להתחיל לפתור. 39 פחות 26 שווה ל-13, ו-18 פחות 5 שווה ל-13. עכשיו, אם 13 שווה ל-13, זה אומר שצדקנו. וכמו שאמרנו עד היום, כל פעם שאגף שווה לאגף, זה אומר שהתשובה שלי היא נכונה, וצדקנו. אז זה הסרטון שלנו להיום. אז תעקבו אחרינו לעוד סרטונים, ואם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לפייסבוק, לאינסטגרם, אתם מוזמנים לכתוב לנו פה תגובות ואנחנו נענה לכם. אנחנו היינו מרכז קסם, אתם מוזמנים אלינו למרכז ללמוד עוד וככה להשתפר בתחום המתמטיקה, ותעקבו אחרינו לעוד סרטונים, ושיהיה לנו יום טוב ובהצלחה.